איך זה קורה? כשניגשים לתרגם ספר, קוראים את כולו כמה פעמים עד ששולטים בעלילה ואחר כך מתחילים לתרגם, או שמיד מתחילים לתרגל עמוד עמוד או פסקה פסקה? מאיזו שפה הכי קשה לתרגם משפה אחרת? האם כשמתרגמים מאנגלית לעברית, בגרסה העברית יש פחות מילים מהמקור? או להפך? ומה ההבדל המרכזי בין תרגום ספר פרוזה ובין תרגום שיר? שירה? היום בקולולוש השיחה עם המתרגם צור ארליך על עולם התרגום גם בתחום הפרוזה וגם בתחום השירה, וגם תקבלו ממנו טיפ, לא יודע אם טיפ, אבל שלושה עקרונות מרכזיים בעניין תרגום ספר או שיר. מתחילים? אתם על קולולושה, ההסקט הראשון בעולם העוסק בשפה העברית. מגיש ירעם נתניהו.